סליחה? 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 כן? סליחה? איך קוראים לך? מה השם שלך? סבא. לא, איך קוראים לך? מה השם שלך? השם, תגיד לך. שמי אברהם. ואיך קוראים לך? גם אני אברהם. אז אברהם, עוד אברהם. ושתי אברהם. אז זה יהיה, כמו שכתוב, אברהם, הננו. ויאמר הנני. הננו. הננו. בנוף הבתים הישנים אשר היו צילי בימי ילדות חלפו הרבה שנים. קוראים לי אברהם, בשמו של סבי אברהם. נוף הבתים כבר לקראת בר המצווה החלטתי להכיר את היסודות, השורשים, שמהם ואליהם צמחתי. חלפו הרבה שנים. יצאתי למסע מרתק מאוד בירושלים, בשכונת ילדותו של סבא אברהם, שכונת שמעון הצדיק, נחלת שמעון. מוזמנים להצטרף. הייתי חלק מהנוף, היום אני אורח בגן העדן של ילדות אשר היה. מה אתה רוצה גם? לא, אני הייתי רוצה לשאול. הייתי חלק מהנוף, היום אני אורח. בדרכי לירושלים, בעודי מנמנם בדרך, מסתבר שסבא כבר עלה על מדי ספורט מתעמל. הגענו למקום המפגש שכבר חזר לחליפה, אז אולי גם אני אזיע קצת לפני שנפגשים, אה? סבא מתעמל במלון הייט לשעבר בהר הצופים. המלון ממוקם בין בית החולים הדסה לשכונת ילדותו, נחלת שמעון. את הר הצופים עוד נפגוש בהמשך הסיור. ניפגש עם סבא, קצת לטעום מהמכשירים, ובסיור מתחילים. מה נשמע? מאז שבאתי לעולם חינך אותי אבי לאהבת השם בכל לבבי. אני נושא עיניי תעלה. ומאוד כהלב מודה לו על הכל. 39. עברתי לרכב של סבא, ואיתו אני אסע. נסיעה קצרה ואנו בשכונה. בסיור היום נעבור בכמה אתרים שבהם גדל סבא אברהם, והם אתרים היסטוריים. 1. נחלת שמעון, קבר שמעון הצדיק, ואנדרטת שערת הדסה. זה הזמן, שורשים דרכי אבות, שורשים כל השבטים, כל שירי דוד עכשיו הם שורשים. שורשי משלי שלמה, שורשי בנביאים, שורשי בירושלים. נחלת שמעון היא שכונה יהודית במזרח ירושלים, בין שכונת שייח' ג'ראח ושכונת בית ישראל. שמה הוענק לה עקב קרבתה למערת שמעון הצדיק. התגוררו בה בני עדות שונות, תימנים, עיראקים, חלבים ועוד, ולכל עדה היה בית כנסת משלה. כיום מי שנוסע באזור חושב שמדובר בשכונה ערבית לכל דבר, וכי תושבי הערבים גרו כאן מאז ומתמיד, אבל בדיקה פשוטה בספרי ההיסטוריה מגלה לנו תמונה שונה לחלוטין. קשה קצת לדמיין, אך לפני 120 שנה לא היה כאן כלום. האזור היה שומם לחלוטין. הראשונים שהתחילו להתיישב כאן היו דווקא היהודים, שלא יכלו יותר לחיות בצפיפות של העיר העתיקה. בשנת 1890, במסגרת היציאה מהחומות, נקנו קרקעות בשני מתחמים באזור. הראשון, בצמוד למערת שמעון הצדיק, שעליו נבנתה שכונת שמעון הצדיק ובתי נבון. המתחם השני, ממערב לכביש הראשי ירושלים שכם,
ועליו נבנתה שכונת נחלת שמעון. במשך 40 שנה חיו כאן רק יהודים, ומספרם בשתי השכונות הגיע לכדי מאות תושבים ערב מאורעות תרצ"ר. השכונה הערבית הראשונה, שייח' ג'ראח, הוקמה רק בשנת 1930. הגענו לשכונה, הכננו את הרכב וצעדנו ברגל לתוך השכונה. בשל המצב הביטחוני הרגיש, לקחנו את אבא כמאבטח. הנה בוא נראה לך את השכונה שגרנו בה. הנה אנחנו עכשיו נכנסים לשכונה. הנה אלה הבתים, אתה רואה אותם, ישנים. אלה שמה? כן, אלה בתים ישנים של השכונה. ויש כאלה שציפצו את הבתים. ברחבה הזאת, שם גרנו, ושם היה הבית. עכשיו הבית הזה איננו, כי הרסו אותו הערבים. כן. ופה שמאלה, כשאנחנו מסתכלים על הבית, האבן, אתה רואה אותו מרחוק? כן. הבית הזה, גרו בו ערבים, ולמטה הייתה חנות, ובחנות הזו הייתה של מכולת של סבא. סבא שלך? כן. ממול הבית הזה, רחבה גדולה, היה מגרש כדורגל, שעכשיו אתה רואה, מה שאתה רואה עכשיו זה חניות של מכוניות עשו. אז היה מגרש כדורגל, ששם היו משחקים. של הילדים? כל ילדים, ילדות, משחקים. כל אחד במשחק שלו. יש ילדות היו משחקות עם חבל, ילדים עם הרמבוליק. זה בטח אתה לא יודע מה זה הרמבוליק. בתחילה, היחסים בין תושבי השכונות היהודים לבין שכניהם החדשים הערבים היו תקינים, אלא שמצב זה לא האריך ימים. בשנת 1948, ערב סיום השלטון הבריטי בארץ ישראל, הערבים החלו להציק לשכניהם הוותיקים היהודים. ההתקפות על השכונה גברו, והמצב הביטחוני נהיה כבד מנשוא. בשלב מסוים החליטו הבריטים, אדוני הארץ, להתערב בנעשה ולהפריד בין האוכלוסיות. אך כמו שקרה בהרבה מקומות אחרים בארץ, גם כאן הם נטו לטובת הערבים. הפתרון של האנגלים היה לגרש את היהודים תושבי המקום הוותיקים. בג' אדר ב' תש"ח, ממש בימים אלו לפני 65 שנה, הם פקדו על תושבי השכונות שמעון הצדיק ונחלת שמעון היהודים לעזוב במהירות את בתיהם. היהודים פונו לבית מנדלבאום ולבית ספר אליאנס ליד שוק מחנה יהודה. תושבים אלה לא חזרו עוד לבתיהם שבשכונות אלו, אבל לשכונת שמעון הצדיק הסמוכה כן חזרו היהודים. רגע, אבל לפני כן, מי הוא בכלל שמעון הצדיק? מתי הוא חי? המשנה במסכת אבות מזכירה אותו כאחרון אנשי הכנסת הגדולה, כלומר, הוא היה חי בתחילת תקופת הבית השני. מסופר בגמרא שהוא היה כהן גדול ומנהיג מסור במשך 40 שנה. הגמרא מתארת ניסים רבים שקרו בתקופתו. לדוגמה, בכל שנה ביום הכיפורים היה לשון של זהורית, בת בצבע אדום חזק, הופך לבן בדרך נס, לאחר הקרבת השעיר לעזאזל. זה היה הסימן שהשם קיבל את עבודת הכהן הגדול וסולח לעם ישראל. בשנים שאחרי מותו, נס זה לא התרחש בכל שנה. הסיפור המפורסם ביותר הוא על פגישתו עם אלכסנדר מוקדון. המדרש מספר שהכותים, תושבי הארץ הנוכרים, פנו לאלכסנדר והעלילו על היהודים שהם מורדים בו. הם ביקשו ממנו שיעלה אל ירושלים ויחריב את המקדש של היהודים.
אלכסנדר מוקדון אכן האמין להם ויצא בראש צבאו לכיוון ירושלים. הדבר נודע לשמעון הצדיק, מנהיג היהודים. בגלל העלילה, הוא בדרך. יש שמועה שאלכסנדר מוקדון בדרכו לירושלים. ודי יעלה על ירושלים! הוא רוצה את בית המקדש שלנו. בית המקדש, בית חיינו, מלחמה! אוי מנשה! נרגעו תלמידי. אנו נפעל מה שנוכל. והשם שומר ישראל. נתארגן ונצא לקראתו. וככה נדבר איתו בדברים. אולי יחזור מדעתו וישיב לנו את בית מקדשים. מה עשה? לבש שמעון הצדיק בגדי כהונה ולקח עמו מחשובי ירושלים ויצאו והלכו לפגוש את הקיסר הגדול. פגשו שמעון הצדיק וחכמים באלכסנדר מוקדון ומלוויו, ובעודם חוששים מהבאות ברכו אותו לשלום. שלום עליך אדוני הקיסר. מה? אני לא מאמין. מי אתה? מעניין מה יקרה עכשיו. מה יקרה? מה קרה לאדוני? האם לא מרגיש טוב כבודו שנפל אפיים ארצה? לא הבינו כל הנוכחים מדוע הקיסר הגדול משתחווה לשמעון הצדיק. האם מתבלבל כבודו? תמיד, לפני שאני יוצא לכל קרב, אני רואה את הדמות של הרב הקדוש הזה. לא מעט לי מה לעשות, ובזכותו אני מנצח. דיבר שמעון הצדיק עם הקיסר על אודות העלילה וביקש. אדוני הקיסר, האם זה נראה לך הגיוני שמקום שבו מתפללים למענך ורוצים את הצלחתך, אתה תבוא ותחריב אותו? לא אחריב את בית מקדשכם ואתן לכם לעשות לקוטים ושתמכם. תודה לך אדוני הקיסר, ירום אותך. אותו היום 25 בטבת היה. עשהו היהודים יום טוב משתה ושמחה וקבעוהו לדורות. עכשיו, כשאנחנו יודעים עם שמעון הצדיק, נלך לראות את המערה והקבר, שהיו אזורים רגילים לסבא בילדותו. ככה הייתם גרים צמוד לשמעון הצדיק? כן, כאמור, מעבר אחד אנחנו, ובעבר השני היה הציון של שמעון הצדיק. בואו נלך לשם. שמעון הצדיק נפטר בכ"ט תשרי ונקבר במערה בצפון ירושלים. מסורת מימי הביניים מזהה את המקום הזה כמערת קבורתו. במשך דורות נהגו יהודים לפקוד את המערה ולהתפלל במקום. בעבר, בשנות בצורת, היו נוהגים לבוא במיוחד למקום זה ולהתפלל על הגשמים. כמו כן, נוהגים תושבי ירושלים
לקיים במקום את טקס החלקי, התספורת הראשונה לילד בגיל 3. נו טוב, גם תושב האופקים אני. ישראל לקחו לנו את כל השטח שהיה פה, שטח גדול מאוד. פה היו זורעים חיטה. כשהשיבולים היו גדלים כבר, אז אנחנו היינו באים שם, בתור ילדים, הילדים באים שם, הם השיבולים בגובה כזה ככה, אז אנחנו היינו מתכופפים, אז לא רואים אותנו. נכנסים בתוך השיבולים וכותפים, אתה יודע, היו אוכלים את הגרעינים. כן. והיו צועקים, הערבים היו צועקים, היי ילד, اطلع من الزرع. מה זה? اطلع من الزرع. מה, של מי זה היה? של היהודים? של הערבים. השיבולים היו של הערבים. ואחר כך בשבועות, בסוכות, היו באים עד לרגל, אז היו באים כאן. היה הרבה אנשים. כן, הערבים היו כבר מכינים כבר את החגים שלנו. היו מכינים נדנדות, קרוסלות, משקאות, הכל, יודעים בדיוק. בכסף. כן, בטח בכסף. אבל אחרי המלחמה לקחו את האדמה, בנו להם ועשו להם חזקה. זוכרים שסיפרתי לכם על גירוש היהודים מהשכונה? אחת ההשלכות של גירוש היהודים ופינוי השכונות הייתה הפקרת הכביש הראשי המוביל להר הצופים לידי הערבים והבריטים. באותה תקופה, בהר הצופים עדיין לא היה מלון וחדר כושר. זוכרים שהיינו שם הבוקר? על ההר היה אז אוניברסיטה ובית חולים הדסה. מוסדות אלו היו מנותקים ממרכז העיר והיו מגיעים אליהם רק בשיירות מאורגנות, ואכן הדרך כעת הפכה להיות מסוכנת יותר. כחודש לאחר גירוש תושבי השכונות היהודים מבתיהם, בד' בניסן התש"ח התארגנה שיירה גדולה של רופאים ואחיות ואנשי צוות בית החולים, וכן מזון וציוד רפואי רב שהיה חסר בבית החולים הנצור. המפקד הבריטי הבטיח למארגני השיירה שהדרך בטוחה לאחר שחייליו תפסו בית ערבי השולט על הכביש. השיירה יצאה לדרכה. באמצע הדרך, בעוברם בשכונה הערבית, החלו הערבים להתקיף את השיירה. תרמילים תוגש אל מרחבים, שוב תולעת עין בשמיים, ומשעול בנשום. הם טבחו בנוסעים והעלו באש את הרכבים על נוסעיהם ללא רחם. הבריטים, כדרכם, רק מנעו מכוחות ההגנה להתקרב ולחלץ את אחיהם. לאחר 6 שעות, הפיקוד הבריטי הורה לאנשיו לשים קץ לטבח. בסיומו של הקרב נמנו ההרוגים בשיירת הדסה 78 אנשי צוות בית החולים הדסה ואנשי הגנה. הקרב כאמור התרחש ממש ליד השכונות היהודיות שפונו. במלחמת העצמאות כבש הצבא הירדני את השכונה, וזו נותרה בשליטה ירדנית למשך 19 שנה. לך ירושלים בין חומות העיר. לרחבי שמיים וניסים גדולים במלחמת 6 הימים כבש צה"ל את השכונה והשלטון חזר לידיים יהודיות, אך הבתים היהודיים של השכונות נתפסו על ידי משפחות ערביות. לך ירושלים בין ירדן בים. בסוף שנות ה-90 של המאה ה-20 החלו יהודים להתיישב בבתי נבון הסמוכים למערת שמעון הצדיק. המתיישבים רכשו את הזכות לגור בבתים אלו מלבד הקהילה הספרדית בירושלים, הבעלים של השטח. בשנת 2009 התקיימו מאבקים משפטיים, בסופם 3 בתים נוספים יושבו בידי היהודים. כיום עדיין רוב הרכוש היהודי בשכונות אלו טרם חזר לידי הבעלים היהודים המקוריים.
שורשים דרכי אבות, ומעכשיו, כשיגיע לסבא לביקור, זה יהיה שונה, עכשיו הם שורשים, כי אני יודע מאין בא. מחובר לעמי, למשפחתי, לארצי ולעצמי. ירושלים נסרים. שורשים דרכי אבות, שורשים כל השבטים, כל שירי דוד עכשיו הם שורשים. שורשי משלי שלמה, שורשי בנביאים, שורשי בירושלים נסרים. שורשים דרכי אבות, שורשים כל השבטים, כל שירי דוד עכשיו הם שורשים. שורשי משלי שלמה, שורשי בנביאים, שורשי בירושלים נסרים.